ערב שבת כל כך נחמד ומרגש אצלנו בסלון. ערכנו את דודו אברמוב לארוחת ערב שבת. עכשיו אנחנו נהנים מכל מיני טריקים וקסמים. מקודם עשינו, דודו עשה את קסם הקיסם שעומד באוויר. עכשיו הוא מלמד את ריף טריק בקלפים. אני לא אלמד אותו, קבלו אותו. לבד. ריף, תערבה בבקשה את החפיסה. תערבה בבקשה את, את החפיסה כדי שיראו את זה במצלמה. כשתחליט לסיים, תיתן לי את הקלפים. תניח אותם עליי. הפוך. כן, אוקיי. עכשיו אני מראה לך קלף. לא חשוב. איזה קלף אתה רואה? רואים המצלמה? תגדיר אותו, כן. תגיד אותו. עשר. מאויין. עשר מאויין אדום. אני שם אותו על החפיסה. נותן לו מכה. לוקח את ה-10 מאויין, מכניס אותו לתוך החפיסה. אני מבקש ממך ריף למשוך אותו מהצד השני, תשים לב שזה הוא, כי אני מזיז אותו. אתה רואה? זה הוא, כן? תמשוך אותו לאט לאט ותהפוך אותו כדי שהמצלמה תראה מה אנחנו רואים. למה אתה לא מראה למצלמה? אבל הקלף היה 10 מאויין. אתה מחקת את הקלף. אני ראיתי מה אתה עשית, בבקשה. אתה תעשה אותו, אתה אל תגיד, תעשה לי אותו מחדש. נדמה לי שהצלחתי. תן לי להרבב, אני ארבב. אל תסביר איך אתה עושה, פשוט תעשה אותו. ואז יהיה לנו פעמיים קוסם. בבקשה. לקחתי את הקלף, תראה אותו למצלמה, 2, ובעדינות תכניס אותו, אכלת אותה. למה? אכלת אותה. אכלת אותה, לא, לא יצליח לך. כי מה שיקרה פה, מה שעשית פה, אם אנחנו עושים את זה, מה יקרה? יוצאים פה שני קלפים, ואצלי יצא קלף אחד. אז הבנת שטעית. אין דבר, ריף, אתה תלמד. תעצרי,